שלום למי שמצטרפת אליי עכשיו ולמי שמצטרפת אליי אחר כך. אני אבישג אמיר, אני מורה בכירה ליוגה תרפיה. אני מלווה נשים לפרוץ את המקום המצוי והלא כל כך נוח שלהם כדי להגיע למקום הרצוי להם, ואני עושה את זה בשילוב של תנועה, תזונה ותודעה. בתנועה אני משלבת גם את המקום של שרירי הפנים, ועל זה בעצם אני רוצה לדבר היום. אחת המטופלות שלי, שאנחנו עושות ככה תהליך, היא משלבת גם תרגול של יוגה וגם מדיטציות וגם ככה באמת משהו מאוד מאוד מעמיק והוליסטי, והיא אמרה לי, תקשיבי, נורא נחמד הקורס של הפנים, אבל אני אוהבת לעשות לי את העיסוי של הפנים, בשביל מה אני צריכה בכלל את התרגילים? אוקיי, אז אני נתתי לה הסבר מאוד מעמיק, ואז אמרתי, רגע, יכול להיות שהרבה מאוד נשים, מכיוון שזה תחום שהוא בעצם הוא עתיק, אוקיי? כמו שהיוגה היא בת 5,000 שנה, אז התרגול של שרירי הפנים הוא גם כן, אני לא יודעת אם הוא עשרות שנים או מאות שנים, לא אלפים אני חושבת, אבל הוא משהו שיש אותו הרבה זמן. אני נחשפתי לתרגול של שרירי הפנים לפני 15 שנה בערך, אוקיי? אז זה לא דבר שהוא חדש, אבל א', אני הבנתי עכשיו את החשיבות שלו לפני שנה בערך. תודה על כל הלייקים והלבבות, תוסיפו, זה נחמד. ומעבר לזה, אם אני לפני 15 שנה נחשפתי לזה דרך ספר, והייתי צריכה לעמוד עם הספר, עם התמונה ועם ההסברים, ולנסות להבין וליישם את הדברים, אז היום הכל נמצא בסרטונים, גם שלי וגם של בכל השפות בעצם, וככה בעצם גם אני נחשפתי לכל העניין, עשיתי ככה חיפושים ושיטוטים ולמידה מאוד מאוד אינטנסיבית. אבל מה שאני רוצה לדבר היום זה לא על איזה תרגילים לעשות, איזה תרגילים לעשות זה עניין בפני עצמו, אבל אני רוצה לדבר על החשיבות, למה זה חשוב. אוקיי, אז קודם כל בואו נדבר על הגוף. אוקיי, יש נשים שמאוד מאוד אוהבות לעשות ספורט או פעילות גופנית או יוגה, וזה דבר נפלא. ויש נשים שלא אוהבות, אוקיי? תגידו להם, בואי ללכת לעיסוי פעם בשבוע, זה בכיף, הן רצות. אבל לעשות תרגול פעם בשבוע, פחות. ועדיין, אם הם רק ילכו לעשות עיסוי, וזה לא משנה אם זה עיסוי שוודי, או אם זה עיסוי כזה, או עיסוי אחר, זה לא מספיק. הפעילות הגופנית חשובה לשרירים, לגידים, לרצועות, לשלד, לחיזוק, לאיזון. היום גם יודעים שהפעילות הגופנית מעטה את ההזדקנות הביולוגית שלנו, היא משפיעה על הבריאות שלנו, היא מאזנת, משפרת, מונעת, משקמת, מטפלת במחלות. זאת אומרת, היום יודעים שפעילות גופנית זה must. אבל איכשהו אנחנו נתקענו כאן. הגענו עד האזור של הצוואר והעורף, ולפעמים מאמצים אותם נגיד בכפיפות בטן או בכל מיני תרגילים. ביוגה כמובן יש ממש סדרה של תרגולים ותנוחות לאזור של הכתפיים ושל הצוואר. אבל זהו, טוינג, נגמר. אז קודם כל הגוף שלנו ממשיך גם לפנים, והחשיבות שיש בהפעלה של שרירי הפנים זהה לחשיבות שיש לפעילות גופנית לכל שאר הגוף. אז בואי נדבר רגע על הקשר הזה בין הפנים לבין מה, אוקיי? הפנים שלנו, נגיד בהנחה שהם באמת זהו, אפשר לקחת את החלק הזה מכאן, להניח אותו בצד, God forbid, ולא להתייחס אליו, אבל זה לא נכון. קודם כל, אם אנחנו מדברות על החיבור של גוף ונפש, אנחנו כבר יודעות שיש חיבור חזק מאוד, שכאבים ומחלות שבאים לידי ביטוי בגוף שלנו, הם בעצם ביטוי של רגשות, של מקומות חסומים, של קשיים, של מצוקות, בין אם זה כאן ועכשיו, דברים שקורים עכשיו, ובין אם זה דברים שיושבים לנו בגוף הרגש שלנו וגוף הנפש שלנו משנים רבות, ולפעמים אפילו דברים שאנחנו סוחבות עלינו גם מההורים והלאה והלאה. אז יש את החשיבות הזאת של התרגול כדי לעשות את האיזון של הגוף והנפש, אותו דבר בפנים. שרירי הפנים ואיברי הפנים משקפים לנו טוב מאוד את הרגשות שלנו, ואפילו לפעמים יותר מאשר את הגוף, אוקיי? כי אם אני יכולה ליצור לעצמי יציבה מאוזנת ויציבה נכונה ואני עומדת זקוף, אז לא תמיד מבחוץ אפשר לקבל שיקוף של המצב הרגשי שלי. לעומת זאת הפנים אפשר כל כך בקלות לראות אם אני שמחה, אם אני עצובה, אם אני עצבנית, אם אני מתוחה. כל הדברים האלה ניכרים על הפנים שלנו קודם כל. אז יש לגמרי חיבור של הגוף והנפש. מעבר לזה,
יש לפי הרפואה הסינית גם חיבור של כל עברי הפנים עם עברי הגוף הפנימיים, ממש כמו שברפלקסולוגיה אנחנו יכולים להסתכל על כף רגל ובעזרת כף הרגל לטפל במערכת העיכול, במערכת ההורמונלית ובכל מערכות הגוף הפנימיות, ככה גם בפנים. האיברים של הפנים מתחברים אל האיברים הפנימיים שלנו. ככה שקודם כל אפשר לעשות שיקוף, אפשר לעשות אבחון של המצב הבריאותי שלנו דרך הפנים. אבל אפשר גם דרך הטיפול בפנים, בצורה הנכונה וההוליסטית, להשפיע גם על המערכות הפנימיות. זאת אומרת, אם יש לי כאן שקעים מתחת לעיניים וזה לא יפה, אז במקום הקוסמטי אני אחפש איזה קרם שמעלים את זה, או אמרח קונסילר כדי שלא יראו את השקעים. אוקיי, ואני תמיד סבל, כאילו, אני רגילה לשים קונסילר, אני היום בלי כלום, אני בלי מייקאפ, בלי קונסילר, בלי שום דבר, מכיוון שאני קודם כל מטפלת ומאזנת כאן, באזור הזה, אבל זה משפיע לי גם על הכליות. עכשיו, אני גם יודעת שיש קשר בין הכליות לשקעי העיניים, אז אני גם דואגת לשתות מספיק. זאת אומרת, אני עושה כל הזמן את האיזון בין כל הגוף שלי, אוקיי, למשל לשתות, להיות בפעילות גופנית שמאוד מאוד בריא גם לכליות, אבל גם לטפל באזור הזה הבעייתי בדרך גם של מגע, של עיסוי, זה לא פסול כמובן, ואני משתמשת בקרמים וזה דבר חשוב להזין את האור, אור הפנים שלנו חשוף כל הזמן, הוא לא מכוסה כמו שאר חלקי הגוף, הידיים והפנים חשופות, ולכן זה נכון מאוד להזין אותם ולהגן עליהם נגד השמש, בעד לחות, לעשות את כל הדברים האלה, אבל חייבים להפעיל את הפנים. עכשיו, ממש כמו שהגוף שלנו פועל, גם אם אנחנו לא עושים פעילות גופנית, גם מי שממש לא עושה שום פעילות גופנית, אבל הגוף שלה תקין, אין לה מגבלה או נכות, הולכת, עולה במדרגות, יורדת במדרגות, יושבת, קמה, זאת אומרת, הגוף שלנו בפעילות ובתנועה, גם אם אנחנו לא קוראים לזה פעילות גופנית. אותו דבר הפנים, אוקיי? אנחנו מחייכות, אנחנו מדברות, לועסות, מעפעפות, מרימות את המצח ככה בכל מיני הבאות, יש כאלה אפילו שיודעים להזיז את האוזניים, אז יש את התנועות שאנחנו עושים בגוף בצורה טבעית, לא חייבים בשביל זה ללכת לקורס של יוגה תרפיה לשרירי הפנים, ממש לא. הבעיה היא שאנחנו עושים את אותן פעולות במשך עשרות שנים, אנחנו לא משחררים את המקומות שכבר התכווצו ונחרצו, ממש נחרצו הקמטים מתוך הבאה מסוימת, מתוך מצב מסוים, מתוך פעולה מסוימת שאנחנו עושים עם הפנים. יש את הכמטוטים של הצחוק, יש אנשים שיש להם כאן גם בשפתיים, כיוון שהם ככה הרבה מאוד בהבאה של איזושהי נזיפה, אז זה מתקבע בפנים, השרירים האלה כבר מקבלים איזשהו קיבעון, הם מקובצים והם יוצרים גם הרבה מאוד סטרס ומתח. גם כל האלה, מי שמסתובב כל היום עם המצח ככה, או עם הגבות ככה, זה לוחץ שנים על שנים על שנים, וגם יוצר חוסר איזון רגשי, אוקיי? בחיבור של גוף ונפש, וגם פיזי. ולכן אנחנו צריכים לעשות תנועות יזומות. התנועות היזומות האלה משחררות את האזורים המקובצים, ומחזקות את האזורים הרפואיים, ממש כמו שאנחנו עושים בגוף. כמו שאנחנו רוצים לאזן את הגוף, אנחנו מחזקים את הבטן, שבדרך כלל יש לה נטייה לשרירים האלה להיות רפואיים, ומחזקים את זוקפי הגב, אוקיי? מצד שני, אנחנו רוצים לשחרר את הכתפיים והצוואר, כי הם מקובצים. משחררים את איפה שמקובץ, מחזקים את איפה שרפוי וחלש, אותו דבר בפנים. אם יש לנו כאן בולדוגים כאלה, אנחנו נחזק את השרירים של הלסת ושל הלחיים כדי להרים את זה. אם יש לנו כאן את המצח המקובץ, שזה אצלי למשל מאוד מאוד בולט, וגם צד אחד שהוא אפילו יותר מקובץ מהצד השני, אז אני עובדת על זה, גם עם תרגילים וגם עם מגע. אוקיי? למשל כאן אני יכולה ממש ליצור קצת איזון בעזרת המגע. אני צריכה לעשות את זה הרבה מאוד פעמים, לחזור על הפעולות האלה שוב ושוב ושוב, עד שזה מייצב את הפנים שלי. אבל אתם יכולות לראות, אני עוד כמה חודשים, אני אהיה בת 59. אני לא חלקה לגמרי, אוקיי? אני בלי איפור עכשיו, אבל בכל זאת התאורה קצת מחמיאה לי. יש לי קצת את הסנטר, ובהחלט יש קמטים בצוואר, ויש קמטים של חיוך ושבמצח. רואים שאני לא עושה בוטוקס או דברים כאלה, כי כל הבאות שלי נמצאות כאן, ואני לא מתביישת בהם, אוקיי? אני לא באיזשהו מקום שאני רוצה שהפנים שלי יראו כמו לפני 30 שנה. ממש לא. אני רוצה
כאילו, אתם מכירות את הקטע הזה שהולכים לאיזשהו מקום עם הבת, ואז מחמיאים, יו, את נראית כמו אחותה. אז זאת מחמאה לנו, אבל הבת שלי זאת לא כל כך מחמאה שחושבים שהיא בגיל של אמא שלה. אוקיי? אז אני לא, אין לי שום כוונה להיראות בגיל של הבת שלי, אבל אני כן רוצה להיראות הכי טוב לגילי, עם הבגרות שספגתי עם השנים, עם כל הדברים הטובים שיש בגיל מבוגר, אבל לעשות את זה הכי טוב והכי בריא שאפשר. מה שחשוב לי היום זה לא לבוא רק מהמקום של הקוסמטיקה, אלא לבוא מהמקום של האיזון, של הבריאות ושל השלווה. ואת זה מייצרים, למשל, בעזרת הקורס שאני הכנתי של היוגה-תרפיה לשרירי הפנים, ששם אני משלבת גם את התרגולים, תכף אנחנו נעשה את התרגיל הכי הכי אהוב עליי, שאני פשוט מסתובבת איתו כמעט כל היום, אז אני אגלה לכם. אז בקורס עצמו יש גם תרגולים, יש תרגול נפרד לכל אזור בפנים ויש תרגולים משולבים. יש עיסויים ויש גם תרגול אחד שהוא כבר משולב עם עיסוי, שזה ממש לעשות את הכמה תרגילים ולמרוח את הקרם תוך כדי עיסוי ופיקסת מסודרת. אבל יש גם מדיטציה. אוקיי? מכיוון שהמדיטציה חשובה לנו בחיבור של הגוף והנפש, לא לבוא רק ממה שאני יכולה לעשות על הפנים, אלא מה שמבפנים החוצה. כמובן שגם המקום של התזונה מאוד מאוד חשוב, עשיתי סדנה עם שותפתי בענייני התזונה, אבל מבחינת התזונה אני כבר יכולה להגיד שחשוב מאוד לשתות הרבה, ולשתות מים, מים עוטי צמחים, בלי המתקה, בלי גזים, כאילו התוססים, בלי סוכרים, בלי ממתיקים לא מלאכותיים ולא סוכר ולא זה, לשתות, אוקיי? לאכול יותר פירות וירקות. יש ממש לשלב בתזונה דברים, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל כן, תזונה מאוד מאוד משפיעה על הפנים. אז בדיוק כמו של הגוף שלנו, חשוב לשלב תנועה, תזונה ותודעה, ככה גם לפנים. ובקורס אני אפילו הוספתי עוד שני סרטונים, הכל זה בסרטונים, אוקיי? כל מה שאני מראה זה הכל בסרטונים. המדיטציה היא בסרטון, יש צילומים מדהימים של המקום שלנו בקרואטיה, אבל בזמן המדיטציה עדיף להיות בעיניים עצומות. וגם שני סרטונים של איך להכין מוצרי טיפוח לניקוי ולהזנה מהחומרים שיש לנו במטבח בבית. שכמובן מעבר להם כדאי מאוד גם להשתמש בתכשירים מזינים. שוב, יש לנו את המקום שהאור מתייבש והוא צריך את ההזנה. חייבים לשמור על האור מהשמש, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. כל התרגילים בעולם שאנחנו נעשה וכל העיסויים שאנחנו נעשה, אם אנחנו לא נזהר מהשמש ולא נשתה מספיק, אז זה לא ייראה על הפנים שלנו. אבל כן לבוא ממקום שמכבד את הגיל שלנו, שמכבד את הגוף שלנו, וממש כמו שאנחנו לא נעשה היום פעילות גופנית רק, המטרה העיקרית שלנו תהיה לצילומים באינסטגרם ולבקיני בקיץ, אלא הפעילות הגופנית שלנו תבוא מתוך הבנה שזה חשוב לנו לבריאות ולאיזון ולהיות באיכות חיים לאורך הכי הרבה זמן שאפשר, כמה שיותר קדימה עד יומנו האחרון. אותו דבר זה המקום של תרגול הפנים, זה פשוט דבר שהוא פחות נפוץ, הוא רק עכשיו ככה מתעורר. אז יש לכם הזדמנות כבר עכשיו להכניס את זה לחיים שלכם, ובעצם כבר עכשיו להצטרף וממחר להתחיל לקבל את השיעורים. השיעורים הם משהו כמו 10 דקות רבע שעה, ועם הזמן כבר לא צריך להקשיב לכל ההסברים, אז אפשר גם לעשות את זה עם הסרטון בצד, ככה לשמוע רק את ההדרכה שלי, ואפילו אחר כך גם לבד. הקורס נשאר שלכם לתמיד, אפשר לחזור עליו עוד פעם ועוד פעם, וזה הרעיון, לעשות תרגיל פעם אחת, אנחנו תכף נעשה תרגיל, נעשה אותו פעם אחת זה נחמד, זה לא יעשה שינוי, אבל אם אנחנו נחזור עליו עוד ועוד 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 ועוד, אז זה ייצור את השינוי. אני למשל אתמול נסעתי בבוקר, חזרתי מלשמור, לעשות בייביסיטר לנכדה שלי, אז כל הדרך בנהיגה עשיתי תרגילים, שמעתי, הקשבתי לאיזשהו פודקאסט, עשיתי תרגילים, נהגתי, עשיתי לא אחד ועוד אחד, עשיתי המון המון דברים ביחד. אז אחד התרגילים שאני הכי הכי ממליצה ואוהבת לעשות, קשור לכל האזור הזה. עכשיו, האזור הזה לא בא בנפרד, אוקיי? כשיש לנו, כשאנחנו עובדות, בדיוק כמו שאם אני אחזק את הבטן, תהיה לזה גם תמיכה לגב. כשתהיה תמיכה לגב, יהיה לי יותר קל לפתוח את הכתפיים. זאת אומרת, תרגיל לאזור מסוים משפיע על אזורים אחרים. אותו דבר בפנים. אם אני מחזקת את האזור של הכתפיים, של הכתפיים,
של הלחיים, לא של הכתפיים, של הלחיים, אוקיי? ובעזרת, תכף אני אסביר את כל, את כל התרגיל, כן? בעזרת הלשון אני גם מושכת את האזור הזה למעלה, אז אני עובדת גם על המריונטות והבולדוגים האלה, האלה שיש להם נטייה ליפול למטה. אני גם מהדקת את הצוואר, אוקיי? יש לזה השפעה גם על הצוואר, ומכיוון שכאן אני יוצרת קצת הרמה של השרירים, זה נותן לי תמיכה גם לאזור העיניים ולאפפיים. ומכאן, כמובן, החלק שהכי קשה לעשות בו תרגילים זה המצח. יש תרגילים, ובקורס יש תרגילים למצח, אבל זה האזור שהכי קשה, זה האזור שאנחנו עובדים עליו ממש בצורה מאוזנת בין מגע לתנועה. בשאר האזורים אפשר לעשות המון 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 תרגילים. אוקיי, אז אתם מוכנים? מוכנות. קודם כל, החיוך. אם אני מחייכת, אני מפעילה כאן חזק מאוד את השרירים של הלחיים. עכשיו, זה לא שאתן לא מחייכות במשך היום, אבל בדרך כלל אנחנו מחייכות קטן. אני רוצה שתעשו חיוך גדול, אוקיי? ממש ממש גדול. אנחנו אפילו נעשה כזה דבר. נפתח את הפה מאוד מאוד גדול, כמו איזה פיהוק ענקי, וממנו נעבור אל החיוך, אוקיי? בואו ננסה את זה רגע, אז תצטרפו אליי, אוקיי? אוקיי? אז יש לנו חיוך גדול. זה סבבה. עכשיו אני רוצה את השפה הזאת להכניס פנימה, אוקיי? אז יש לי כאן את המשיכה הזאת, ואם אני מוסיפה לזה תישארו שם, אוקיי? אני פשוט לא יכולה לדבר תוך כדי. אם תוך כדי הדבר הזה אני גם ארים את הלשון למעלה, את הלשון אני אצמיד אל החך העליון, אני אצור את המשיכה גם של האזור הזה וגם של הצוואר. אז זה נראה ככה. לנשום כמובן. ולהישאר עם זה כמה נשימות שאפשר, לא לכל הזמן, אוקיי? זה מאוד מאוד מאמץ, זה מאוד מעייף לשחרר. אפשר אחר כך קצת לגעת בפנים, לשחרר את השרירים. כמובן שלי היום זה יותר קל לעשות את זה, כי השרירים מתורגלים, זה בדיוק מה שאני יכולה לעשות. אני יודעת מה, איזה תרגיל שמפעיל את כל שרירי הבטן, אני יכולה לעשות אותו כי אני מכירה אותו, כי אני עושה את זה בשוטף. אז אותו דבר עם הפנים. התרגילים שאני כבר רגילה לעשות, הם פחות ופחות קשים לי. אני פחות מרגישה את המאמץ. אז מי שעושה את זה פעם ראשונה, יכול להיות שממש תרגיש את הדופק, שתרגיש ממש כמו שריפה של השריר, ממש כמו שמרגישים על שריר שמאמצים אותו בידיים, ברגליים, בבטן, בישבן, בגב. זה אותו דבר, אוקיי? אלה שרירים, ואנחנו חייבות, חייבות, חייבות ללמוד להפעיל אותן. יש עוד תרגילים שמטפלים בכל האזור הזה של העיניים, כמובן האפאפיים, האפאפ, זה קשה להגיד, אפאפ תחתון, אפאפ עליון, כמו שאמרתי, כל אזור המצח, הכל הכל הלסתות. יש היום הרבה מאוד אנשים שמהמתח והלחץ של התקופה האחרונה, תמיד היו אנשים שחרקו שיניים וחשקו את לסתותיהם, אבל איכשהו בשנה האחרונה שמעתי על זה יותר ויותר ויותר. אם עובדים על שחרור של השרירים התפוסים, על הידוק וחיזוק של השרירים האחרים כדי שיתנו תמיכה, כדי שהמאמץ, הלחץ הזה לא יבוא רק ממקום אחד. וגם מרגיעים, אוקיי? אז יוצרים גם השפעה של מרגיעה, של שלווה. גם איזון בין כוח וגמישות של שרירי הפנים. גם השפעה פנימה על האזורים האלה שמשויכים פנימית, האזור הזה למשל של עברי הפריון, מערכת העיכול, הלב, הכבד, הלבלב, אוקיי? כל המערכות האלה מושפעות גם מאזור הפנים, וכמובן שהתוצאה שלנו, ממש כמו שאנחנו עושים, פעילות גופנית בגוף, והגוף נראה טוב יותר, הוא נראה מהודק יותר, הוא נראה אפילו לא בעניין של משקל, אוקיי? אבל הוא נראה חסון יותר, חזק יותר. וכמובן שאם אנחנו מדברות על מידת מכנסיים, אז ברור שכשהשרירים שלנו אסופים, אז גם מידת המכנסיים תהיה קטנה יותר מאשר כשאנחנו רפואיים והשרירים הם יותר, יש פחות שריר ויותר אחוז מסת שומן בגוף. אותו דבר בפנים. אנחנו נראה טוב יותר אם אנחנו נפעיל את השרירים של הפנים ונאזן בין כוח וגמישות, בין התנועות של ההפעלה של השרירים לבין העיסוי וההרגעה והתמיכה וכמובן עם הקרמים, את ההזנה, את גם הכיף, המקום של הכיף, לעשות כזה עיסוי כיפי לפנים ולהרגיע. הכל הכל חשוב, גם לגוף, גם לנפש וגם לחיבור של הגוף והפנים.
אז אם יש לכם איזושהי שאלה, אתן מוזמנות לשאול אותי. אני שמתי למעלה גם את הקישור של הקורס. יש עדיין עד ליל הסדר, יש הנחה של כמעט 40%, הנחה של 400 שקל על המחיר המלא. אתם יכולות לראות שם את כל הפרטים, את העלות, את מה שמקבלים. מקבלים המון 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 בקורס הזה, ממש שווה כל שקל, ויותר מזה הוא גם חוסך המון. כי אתם תוכלו בעזרת התרגול הפנים לחסוך המון המון הוצאות אחרות שלמהלך שנים, כי הקורס נשאר אצלכם שנים, אז זה לא משהו שצריך לקנות איזשהו מלאי, זה לא משהו שצריך לרכוש שוב ושוב, זה לא משהו שצריך ללכת לטיפול כל פעם. אני לא פוסלת טיפול אצל קוסמטיקאית, אוקיי? לנקות את הפנים, להזין אותם, וגם לעשות כיף. קוסמטיקאית זה פינוק, אוקיי? אז זה ממש ממש מבורך, אבל כל מיני טיפולים של בוטוקס, של מילואים, קרמים הכי הכי יקרים בעולם, כל מיני דברים כאלה, לא תצטרכו, כי אתם פשוט תטפלו בפנים שלכם במו אצבעותיכם ושריריכם. פשוט לא צריך אפילו את האצבעות לחלק מהדברים, ממש כמו התרגיל שעשינו עכשיו. אני עם התרגיל הזה של החיוך והלשון למעלה, אני ממש יושבת בזמן שאני עובדת או מול הטלוויזיה, ויש עוד תרגילים נוספים שתוכלו ללמוד בקורס. אז אני רואה שאין שאלות, אני אפרד מכן כאן. חג שמח, ותאמינו לי, החג שלכם יהיה עוד יותר שמח אם תעניקו לעצמכם את המתנה הנהדרת, הבריאה, ההוליסטית ובעלת הערך הזאת. ואם בכל זאת תזכרו באיזושהי שאלה, תמיד אפשר לפנות אליי. אז חג שמח, ביי ביי.